פתח תקווה! אני מקווה. לאחר שכולם תפסו את מקומם, אחרי שמצאנו סוף סוף מקום להפטרה, אנחנו רוצים להתחיל. אני מתכבד להזמין את הרב חגי גרוס, ראש הישיבה, לשאת דברי פתיחה. יש לנו בישיבה מהלך השנה הרבה מאוד שיאים, אבל יש שני שיאים שאנחנו מאוד מאוד מתחברים עליהם. יש שיא של עצם, שזה המסע של י"ב לפולין, ויש שיא של שמחה, שזאת ההכתרה באירועי פורים. המחזור הזה שעומד להציג את ההכתרה יודע להיות רציני כשצריך, אבל יודע גם לשמוח כמו שצריך. ושוב, אני גאה על כל האווירה של חודש אדר, על ההכתרה, על שבת זכור שתבוא. תהנו, שיהיה ערב טוב לכולם. תודה רבה לרב חגי. חברים, מסתבר שהר"מים הכינו לנו הפתעה לכבוד ההכתרה. אנחנו נצפה עכשיו ביחד בסרטון. שמיניסטים נא לעבור קדימה. אנחנו הולכים עכשיו להתלונן, לא הכל בהחלט בחסדי השם, כי התלמידים שלי סמרטוטים, התלמידים שלי סמרטוטים, התלמידים שלי סמרטוטים, התלמידים שלי. לצאת מהשמיכה, קשה, להגיע למנחה, קשה, והמצב בשער, קשה, מרגיש כמו בית סוהר. להיכנס לכושר, קשה, להיבחן ביושר, קשה, הדלק קצת ביוקר, קשה, והמכונית מינה כל בוקר. מתכונת עוד שבועיים, קשה, מבחן בכל יומיים, קשה, ישיבות רבות כמו מים, קשה, מתלבטים עד השמיים, מעלים בקודש, קשה, אמור להיות כל חודש, קשה, אבל אין נרשמים, קשה, כי חזקים בדיבורים. אולי נמשיך קצת להתלונן, לא הכל בהחלט בחסדי השם, כי התלמידים שלי סמרטוטים, התלמידים שלי סמרטוטים, התלמידים שלי סמרטוטים, התלמידים שלי, התלמידים שלי סמרטוטים, התלמידים שלי סמרטוטים, התלמידים שלי סמרטוטים, התלמידים שלי. צרפתי חושק, אחר הארנק כבר ריק, במלצרות כולם עובדים, ובבלק מבזבזים, משחקים אותה גברים, אבל ממין הרועדים, תלונות רבות בלי הרף, משחרים לטרף, צריכים אתן צמוד, והמורה גלמוד, לפלאפונים איחורים, ולא משחררים, מדסים הם רוצים, ולחולצות כבר יש כספים, אבל כשכבר קוראים פשוט לא מגיעים. אבל אין לנו זכות בכלל להתלונן, הכל תפוך חמסה וברוך השם, כי התלמידים שלנו תותים, התלמידים שלנו תותים, התלמידים שלנו תותים, התלמידים שלנו, התלמידים שלנו תותים, התלמידים שלנו תותים, התלמידים שלנו תותים, התלמידים שלנו. טוב, גידלנו פה דוסים שמעלים בקודש בהרבה שמחה. עכשיו כולם ביחד, כל הישיבה, נאמר מקצת שבחה. תודה על הרוח, תודה על העוצמות והכוח, תודה, תודה על שבתות, תודה, רעיונות וגם יוזמות, תודה, על מעשים טובים בלי סוף, תודה, על שירים וכך סוף, תודה, על הניצחונות ב101, תודה, תודה לכל אחד, תודה על כל מה שבא. אין לנו זכות בכלל להתלונן, תודה להורים ותודה להשם, כי התלמידים שלנו תותים,
התלמידים שלנו תותים, התלמידים שלנו תותים, התלמידים שלנו, התלמידים שלנו תותים, התלמידים שלנו תותים, התלמידים שלנו תותים, התלמידים שלנו. היי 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 תודה רבה לרמים התותחים שלנו. אני מבקש מכולם להשתיק פלאפונים ולהתרווח במקומותיכם. מה זה לכבות טלפונים? כולם להדליק טלפונים. צלמו לסנאפצ'אט ותעלו לאינסטגרם. רק רגע. איך עושים את זה? מקווים שתהנו כולם, ערב טוב. מעשה באבדת בת מלך, מאת רבנו רב נחמן מברסלב. מעשה במלך אחד, שהיו לו 6 בנים ובת אחת. ואותה בת הייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה מחבבה ביותר, והיה משעשע עימה מאוד.
אוי אוי אוי, קיני נוי נוי, קיני נוי נוי נוי, קיני נוי נוי. משה! אני צריך מחליף היום, הרב ידידיה לא הגיע. אוי, ממש מפתיע. משה! משה! מה זה? איפה הרב משה? יואו! מה אני אעשה עכשיו? ירושלים. אבל מה אני אעשה עם 4 קילו צ'ולנט? אני צריך 5. בלי 5 קילו צ'ולנט זה לא שבת. הטויב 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 כי לא חלו רחמך וימרחם כי לא תמו חסדיך. פעם אחת היה מתוועד עמה ביחד באיזה יום, ונפשו ברוגז עליה. הרב אמיר, אני מצטער, זה בחיים לא קרה. הרב משה, שב. מצאתי לך יום לאחר. אתה יודע באיזה בלגן ישיבה נמצאת? אני הייתי טוב, אל תבלבל את השכל. תמצא לי מחליפה הרב ידידיה, הוא נמצא במילואים. הרב משה, מה זה הדבר הזה? מה זה הישיבה הזאת? הרב משה, אמא שלי בטלפון, אומרת שזה פלילי לשלוח אותנו לשוהם בלי הסעה מוגנת. נכון. סליחה, אתם מפריעים, אתה לא שם לב? אנחנו נתבע אתכם. היא כועסת. נזרק מפיו הדיבור שהלא טוב ייקח אותה. הגרועה הזאת. הכישלון הוא שלך. אמן תוכל שלי, נתתי לך משימה אחת. לך תרבה. בלילה הלכה לחדרה, בבוקר לא ידעו איך אני. זאת השער! בוקר טוב, הרב משה. הרב משה? עדי, ראית אולי את הרב משה? לא הגיע. She made my coffee in my favorite cup, so I know, yes, no, hallelujah, I can tell her so. הרב אמיר? כן. תגיד, ראיתי אולי את הרב משה היום? מה זאת אומרת? על מה אתה מדבר? מה זאת אומרת על מה אני מדבר? אני אומר לך, הרב משה, הוא נעלם, אני לא יודע איפה הוא. מה זאת אומרת נעלם? אני צריך אותו לעניין של ההסעות של שם. מה הקשר עכשיו עניין של ההסעות? תבוא אליי עכשיו למשרד, אני לא מוצא את הרב משה. תבוא אליי עכשיו למשרד. טוב, אני מגיע. נו, חגי, בוא תרגע, בוא תספר לי מה קרה. הכל בגלל הרב משה הזה. הגעתי היום בבוקר לישיבה, מחפש אותו בכל הישיבה, לא מוצא אותו. טוב, קודם כל תרגע. עברתי במשרד שלו, הצמחים שלו פה, הוא בטוח יחזור. ניסית להתקשר אליו, לשלוח הודעה? כן, ניסיתי. חיפשת בחדר אוכל? כן, בטח שחיפשתי שם. מה יש שם לאכול? נו, מה זה השאלות האלה זה עכשיו? צודק. חיפשת בשירותים? כן, אני אומר לך, חיפשתי בכל מקום, אני לא מוצא אותו. שנייה אחת. רגע. כן, גברת ברנשטיין. כן, את צודקת, זה יסודר, מחר יהיה לשוהם אוטובוסים ממוגנים. צודקת. בסדר. שיהיה לך כל טוב, יום טוב. יואו, מה אנחנו נעשה בלי הרב משה? חייבים אותו. תקשיב לי טוב, יש לי רע. כנס לפה עכשיו את כל המורים לישיבת צוות דחופה. עכשיו אצלי במשרד, עכשיו. אבל מה זה יעזור? אני אגיד לך בדיוק איך זה יכול לעזור לנו. יש רק 2 אנשים שיכולים לעזור לנו להחזיר את הרב משה. הלו? כן, שלום. אני חושב שאני צריך את עזרתכם בדחיפות. כן. יד אבנים 30. פתח תקווה. בסדר גמור. כמה שיותר מעבר בבקשה.
תודה רבה. השיעור של הקונצרט עוד מעט. אני חייב למהר, טוב, קונצרט. אז איפה כולם? ישיבה, היית אומר לי הרב עמיטל, הייתי אומר לך ישיבה. רבותיי, אל דאגה, ממש תכף הם יגיעו. הרב חגי אומר שהם הכי טובים. אמרה מיכל, יכולה לאסוף את עצמם בבקשה? אני אאסוף אותך. Get low when the whistle goes. Get low when the whistle goes. סרגלים! הגעתי! הגיע. תודה רבה שהגעתם בהתראה כזאת קצרה. אין בעיה, זאת בדיוק המומחיות שלנו. שום, איזה פריקס תפוח אדמה. ניסו, לא עכשיו, פרה עליך. צ'ימי, בחייאת צ'ימי, הגילה את לא אחת עם 3. ניסו, 3 ו5 עכשיו, תתרפק. צ'ימי, בחייאת צ'ימי, משוקת... ניסו! תתרפק, אז תתרפק אמרתי! למה אתה מעניס לי לפירות האלה? בסדר, צ'ימי, בסדר, מה? רבותיי, הזמנתי לפה את ניסו ושימי. שימי וניסו. ומה אמרתי? אמרת ניסו ושימי, אני קודם. ההפך. כן, כן, בטח. לא, אין בעיה, רק למען הסדר הטוב. בסדר גמור. רגע, איפה הרב ידידיה? אמרתי שאני רוצה שכולם יהיו פה. שחק, אלטמן, שחק. מה אתה פקסיה? לא. הלו, הרב ידידיה, איפה אתה? כן, הרב חגי. תשמע, אנחנו פה מתכננים את כל המבצע, יש מחר מבצע ממש חשוב של צה"ל. חסן לרצועה מחר. כן, כן, גם אנחנו פה בסוג של מצב חירום. מה? מה זאת אומרת מצב חירום? מה קרה? תשמור על עצמך ועלינו. ספר לי מה קרה, יש אקשן? כן, כן, רק אל תשכח לי את השיחה השבועית ביום ראשון, כן? אל תדאג לשיחה שבועית, מה קרה? ספר לי. עזוב, נתראה. הלו? הרב חגי? הלו? כן, סליחה להפרעה. כנו אתכם בדרך במצב? בטח, הסר דאגה מלבך. لا إله إلا محمد رسول الله
מה זה? מה קרה? בגלל יודע ערבית? מה קרה? ניסו, אתה שמרת את זה? בטח, שמעתי. מה שמרת ניסו? הוא מלמל בערבית. מה? יש לו בעיה עם חרב אמיתי? פיה, תפחדי אותם! פיה! לנו? בעיה? מה פתאום? אולי לניסו יש בעיה עם רב אמיתי. לי? בעיה? מה פתאום? אני אפילו דובר ערבית. כן, הוא דובר, תגיד לה משהו בערבית. נערתינק? מה זה הגודל הזה? סליחה, זו פרסה מוחלטת, דיבר קצת בערבית, מה קרה? אחי, קלוט איזה שבלולים אלה פה. הלו, גבר, למי קראת שבלולים, אה? אחי, אל תקח ללב. זה דולפין, אחי. חלס, שקט כולם! הרב משה נעלם! ואתם מתעסקים לי פה בקקה! מה, אנחנו בגן? כן, קקה. מה, גן? הרב חגי! כן, ג'ימי, סליחה על הבלגן. כולם פה פשוט נורא נסערים. כן, ג'ימי, הם נסערים. טוב, נסערים. אז מהבוקר אף אחד לא ראה אותו, אה? תראה, אני בדיוק חזרתי מחופשת לידה, אז ככה שראיתי אותו לפני 4 חודשים בערך. מה, את רק חזרת מחופשת לידה? כן. מה, אבל זה בבטן של... תגיד לי, ניסו על לך גבולות אתה? מה, אני סתם מתעניין. אמא שלך לא לימדה אותך שיש דברים שלא מדברים עליהם? לא. אמא ברחה מהבית בגיל 3. מאז לא ראיתי אותה יותר. בגלל זה יש לי מחסור חמור באם. טוב. אז אני מבין שלא ראית אותו פעם אחרונה. לא. אני ראיתי אותו. אוי, נכנס אתמול בבוקר לישיבה. אוקיי, ומה אמרת לו? מה זאת אומרת מה אמרתי לו? אמרתי לו, תסגור את השער! והוא סגר? תרשום, זה חשוב. בטח. טוב, סגר. הרב חגי, אני דורש שכל הדלתות בישיבה יהיו נעולות, ושכל מי שהיה פה ב-24 שעות האחרונות הוא בגדר חשוד. חשוד במה? כן, ג'ימי, חשוד במה? חשוד בערב משה, הוא נעלם. בטח, מה, נעלם? מה זה? זה מינימום 3 שנים בפנים. בטח, מה, אם לא קנס של 500,000? מה זה? זה עוון שיש עמו קלון. בטח, זה חטא הגדול. זה אוי ואבוי. אתם יכולים למצוא אותו כבר, יש לי עוד מלא חומר להספיק. מורה, מושלם, אשכנזי, ונאור כמוני. לא יכול לפגר אחרי אחד המורים הנחותים בחומר. סליחה, אני הבלש. לא יכול לשב, יש לי מלווה לילה. סליחה? מה זה? מי אתה? גץ, זה אני, הרב אבידה, הרב שוקי. הצולע. טוב. הבנתי מה קורה פה. אז מהבוקר אף אחד לא ראה אותו, אה? צ'ונה לא ניסה? צ'ונה מאוד. כן, אני כבר מסיים פה. טוב, אפשר כבר לסיים פה, אני ממהרת להופעה. מה, סליחה, למה הופעה? אני ליצנית, מה? טוב, בסדר. כן, אני ממהרת. מה איתו? אתה! בוא איתנו. אני מנהל פה, מה אתה רוצה ממני? הלו. אנחנו אלה ששואלים פה את השאלות. הלו, גבר, מה, אתה באת להשתלט לי על העבודה? לא, מה? אנחנו אלה שואלים פה את השאלות. טוב, אתה על הצ'ימי, קח אותו. סטפן, לוקח, עליי. לקחתי, הולך, לוקח. הוא מעצבן אותי עם הקריסטונים הקטנטנים האלה. יאללה, בוא כבר. לחדר, חקירות. יאללה, בוא. הולכים אלה לא נולדה. מה אתם עושים? אני מבינה תיכון פה! סטופ! הרב אמיר. מתי ראית את הרב משה בפעם האחרונה?
אתה מתכוון מתי שמעתי אותו? בוא אספר לך. זה היה בערב ראש חודש. התכוננתי למופע גדול בחיי. תפילת הלילה בישיבה. פתאום, בערך באזור השעה 3. ניסו תרשום באזור השעה 3? בערך. אני שומע קול מחריש אוזניים. מין קול לא ברור. משהו בין חבב לשפיזייזן. כל תלמידי הישיבה, תפילת מנחה בבית המדרש העליון. אני חוזר, תפילת מנחה בבית המדרש העליון. מאז נעלמו עקבותיו. הרב עמיתי, הרב עמיתי. הרב עמיתי, הרב עמיתי. הרב עמיתי. הרב עמיתי. עמיתי הרב, ערבי, דובר את השפה של האויבים, הרב עמיתי. אתה יודע אולי איפה הרב משה? לא מדבר. بقول لك يا حبيبي لا يا حبيبي لا يا حبيبي يا عيوني تلمو לא תן לי רגע בשפה שלו. אתה בא ללמד את העבודה? לא בוא ננסה. הרב עמיתי, وين אבו משה? بقول لك يا عيوني אמרתי, לא יודע מה בגלל... وين אבו משה? לא, אני יודע ערבית. מה זה? הרב יונגסטר, הרב יונגסטר. הרב יונגסטר, הרב יונגסטר. ברוך הבא לגהנום. הוא מה מחכה לך. צ'יבי, תרוץ, צ'יבי! ג'ימי לא, זה בדיוק אלוהים. למה לא הבאת לי רובע אותי? מישהו אחר, למה דווקא הם? גברת, מה זה הרבים הזה? על מי את מדברת כל הזמן? השמיניסטים על מי? מי עוד אני יכולה לדבר? אני לא מאמין. משה נעלם. הרב משה? סבבה, בסדר. חשבתי השמיניסטים. הייתי מכינה להם עוגיות. נשארתי איתם עד השעות הקטנות של הלילה. 2 בלילה, אני שולחת להם הודעה. תראה מה הם עונים לי ישר, על הדקה. אני אשתף עם זה. יאללה, תכניס את הבוזבוז. הנני מושלם, הנני גאון, הנני תותף. אז אתה אומר שראית אותו, כן, בטח. איפה ראית אותו? במתחם הנהלה. נו, ומה היה שם? אני הייתי בעוד סיבוב שלי במתחם הנהלה. כשהתחלתי לתכנן איך החדר של הרב חגי ראה כשאני השתדרג לי לכיסא המלכותי. השתדרג שמו? עד שהגיע תמיד חצוף, וחייך. נו. ומה עשית? מה עשיתי? דפקתי לו כף הפיצוץ, אתה יודע, אני חזק אני מרביץ פה לידים כיתות ט'. איי. כן, שב, חזק, רואים. נתניאתי יעלה. אני לא מבין, מה זה קשור לרב משה? הרב משה? חשבתי שאתה מדבר בכלל על רבי משה בן מימון. אתה יודע, אני מעביר שיעור רמב"ם יומי, ולשיעור שלי מגיעים הכי הרבה תלמידים, וזה בלי שאני משדר להם שמי שלא מגיע גמור אצלי או משהו כזה. תגיד לי, אתה אידיוט? הרב משה נעלם! הרב משה. אל פחד, זה קורה לו הרבה. תוריד את היד, פרנק. הרב משה, אני חושב שהוא שמע על התלמידים שלי במבחן אתמול. מאז לא ראיתי אותו. בוא, ניסו, בוא. עזוב, כלום לא נוציא ממנו. צ'יבי. אולי ננסה ברגוע. נראה לי אתה קצת מלחיץ לנו את הכלי. יש מצב שאתה חושב שאתה יודע יותר טוב ממנו אולי? מה פתאום? לא. הנה, קדימה. לא, הנה, תעשה, יאללה.
פה, אני לא מוכשר לזה. קדימה. אני יכול? אז הרב ניצן, יש מצב שראית את הרב מוצ'ה בשתי הימים האחרונים? אוי! למה? מה זה 2 ימים? 2 ימים. ובכלל אפשר לומר יומיים. אתה לא יודע את זה? טוב. זה התפקיד שלי לתת לו שמפות. ספר לי מה קרה. אתה יודע מה? עכשיו אני נזכר שכן ראיתי אותו. קום, דבר, שתוק, קום. כן. הוא הלך להכניס ילדים לכיתות מהמגרש. אוקיי, הבנתי, משוחרר. מה, זהו? כן, זהו, משוחרר. מה, זהו דווקא נחמד בחדר חקירות. לפה רק האנשים עם הכוח נכנסים. משוחרר אמרתי! בסדר. תכניס את אבא בתור! חכה צ'יבי, אני מכניס אותו. אנא, תנוק כל כפרה. נתן, מה נשמע אח שלי? תהיה הכל בסדר, בדיוק חזרתי מהמסעדה עם אשתי. מסעדה? מה עשית במסעדה? לא יודע. חבורת אופנוענים, נראה לי קוראים להם השישיסטים. נו, אלה עם הפוטרים. הביאו לי כרטיס למסעדה עם אשתי. וואלה יפה, אולי נפרסם את זה בחדשות או משהו, אבל אני לא מבין מה זה קשור לרב משה. לא יודע, פשוט לרוב בימי חמישי, הרב משה לא הולך הביתה, כי הוא צריך להגיע בשישי בבוקר. באותו ערב, בגלל זה לא הייתי בישיבה. תגיד נתן, איך בכלל הגעת לישיבה? עוד פעם אתה עם השאלות הלא קשורות האלה. זה סיפור שאף אחד לא יודע. הם סיגרת על הבית! היו לי 17 אחים, הרגתי אריות ונמרים, אין השבטים, 10 נשים, עליתי מאתיופיה, אף אחד לא עשה את מה שעשיתי, היה לי בארמון כל מה שרציתי, מיליונר, לוחם, הייתי במנוחה למען השם, קלטו, הייתי באפריקה מטר 90, זמר של רב עם 1000 נתינים, קטרו עליי תפילה, הוסיפו גם שטיחים, הייתי נתן, מלך המלכים, הייתה לחנית ומעילו משועד, צדיתי הכל, היה לי כובע מגמד, ידעתי לבשל, ניגנתי וגלשתי, אומנם יורד בניות אבל עדיין לא אכפת לי, מיליון משרתים בשבילי הקריבו את החיים, הייתי אלוף בריצות למרחקים, הרמתי לחיר, פקחתי עיניים של עברים, הייתי מעליד שאת הכל לא מקשיב, היו לי 17 אחים, אהבתי אריות ונמרים, אין השבטים, 10 נשים, עליתי מאתיופיה, היו לי 17 אחים, אהבתי אריות ונמרים, אין השבטים, 10 נשים, עליתי מאתיופיה, לקחתי את המטוס, עליתי לישראל, הכל היה מוזר, לא היה ביטוח ערב, כולם כל לבנים כאלה נבוטים, הם לא הכירו את נתן, מלך המלכים, חיפשתי עבודה, רצו אותי פוליטיקה, שהפירון התחנך, חשב אני אמריקאי, אמרתי לו לבורסה ולא לחטיבה, החלטתי להיות מלך השיבה, התקבלתי להעמיד שזו אחלה ישיבה, ואז קיבלתי כרטיסים למסעדות יוקרה, הלכתי עם אשתי וקיבלתי שיחה, הנכותים התחננו שהשתתף בהכתרה, אמרתי למה לא, רק דביק נתן, אני תמיד פתוח למשא ומתן, החלטתי להסכים ולהרים את ההכתרה, אולי ידיים באוויר ונרים פה מסיבה, היו לי 17 אחים, הרגתי אריות ונמרים, אין השבטים, 10 נשים, עליתי מאתיופיה, היו לי 17 אחים, הרגתי אריות ונמרים, אין השבטים, 10 נשים, עליתי מאתיופיה. נתן שולט בהכל, כן הוא כל יכול, או אלוהים ישמור, נתן הוא כל יכול. צ'ימי, הוא קשור לזה? אם אתה שואל אותי, הוא לקח אותו. לקח אותו? לאן לקח אותו? זה מה שנצטרך להבין. בואו נלך, נרחרח קצת. אולי נעצור באיזה שווארמה בדרך. מתי עם השטויות שלך? אני לא שופט על הפה, מה? Well, I got a woman
way over town that's good to me. Oh yeah, say I got a woman way over town, good to me. Oh yeah, she give me money when I'm in need. Yeah, she's a kind of friend indeed. I got a woman way over town that's good to me. Oh yeah, she says a loving early in the morning just for me. Oh yeah, she says a loving early in the morning just for me. מה קרה? מה קרה? כולם... Just for me. Oh, she love me so tenderly. I got a woman. הרב ידידיה והרב ניצן. רואים את ההבדלים. ניסו. כן, ג'ימי. אנחנו נכנסים לשטח לא מוכר עכשיו. אני נכנס לבד. בהצלחה, ג'ימי. בהצלחה. תחפה עליי, אה? אני אחפה. בטח אני אחפה. מה זה לא עכשיו? ג'ימי, אני מצטער, ג'ימי. עזוב אותי! ג'ימי, לא יקרה אותי, אני מצטער. עזוב אותי! ג'ימי, אני מצטער, אני אומר, אתה לא רואה שאני בחרון עף כרגע? תעזוב! אני מצטער, ג'ימי, אני מצטער, זה לא יקרה אותי. ג'ימי, סליחה, ג'ימי. עזוב אותי, אני קוצף! ג'ימי, אתה יודע מה? תחשוב על זה קצת זמן, דבר איתי. אתה יודע מה? יש לנו, אולי נצא להפסקת פצמות קצרה? תחשוב על זה, דבר איתי אם אתה סולח לי. מה אתה אומר? בסדר, יאללה. הפסקת פצמות. תחשוב על זה. האם רק פעם אחת? באת לי, אני... You only live once, you know. טוב, חזרנו מהפסקת פרסומות קרה. היה נורא נחמד. חלאס, עזוב אותי. ג'ימי, אני מצטער. ג'ימי, תחשוב על זה, קח ספייס, תחשוב על זה זמן. סליחה, ג'ימי, אני מצטער. תחשוב על זה, תחשוב. ג'ימי, אתה סולח לי? בחיית ג'ימי, תסלח לי, נו כפרה, אני חייב פה ביחד, מה? יאללה, בוא כפרה. אתה מריח את זה? בורקס? מחילה, אני פה עם כבר גיסה, נו. יס, יא מגעיל! אני מריח משהו חשוד. suspicious. וואלה, לא מריח. וואלה. לא שלי, מתקדמים? כן, בטח הרב חגי. אנחנו כרגע, החקירה מתפתחת לכל מיני כיוונים שונים. לכיוון ה... לא מצאנו כלום. חייבים למצוא לנו אותו. אנחנו נמצא אותו, אל תדאג. הרב חגי, באמת. אנחנו כרגע... מה זה? עזוב את זה, ניסה, זה כלום עכשיו. עוד פעם, אתה מתחיל עם הדברים האלה. זה דיס. הרב חגי, זה דיס? ג'ימי, בוא נפתוק את זה. עזוב את זה עכשיו, אמרתי לך. הרב חגי, אני רק שם את זה במחשב. אמרתי לך, עזוב. למה אתה משגע אותי? איך אתה תמיד... את הדברים הקטנים האלה, אתה משגע אותי. אמרתי לך, לא? אז לא, ואתה כל פעם מחדש עושה את זה. אתה מפוטר, כדלהלן. פעם הבאה שאנחנו באים לפה, אתה מפוטר. הנה הרב משה, אמרתי לך, למה אתה מפקפק באינטואיציות שלי? הרב חגי? אני?
כן? מה זה, איפה אתה בכלל? הרב חגי, אני הלכתי ואני לא מתכוון לחזור. מה זה, איפה אתה? עזוב, אני לא חוזר. אבל למה? אני לא חוזר, ומה זה שלוקחים אותי כמובן מאליו? בוא נראה אותך שומר על כל המבחנים. מוציא תלמידים במבחן ומחזיר? אתה יודע איזה קושי נפשי זה? מה אתה מתכוון? אתה יודע מה זה לארגן הסעות? לתת דבר תורה על פרשת השבוע? לשאול כל מי שמגיע לחדר שלי אם הוא מבין בגלקסי? אבל זה רק כי אתה הכי טוב בזה. אני יודע הרב חגי, אתה מביך אותי, זה גורם לי לעזוב. אני עוד אזכר בתקופת הדיאטת גלוטן שלי. לא, אבל תהיה חזק, אחי. עזוב אותו עכשיו. טוב, אני מעריך את זה. הלו, אני פה. תפסיק עם כל הרגשי הזה. די. כבר שנים שימי השישי שלי מסתכלים בשמירה התלמידים שהבריזו במבחן. הם מחליטים שאפשר לבוא ביום שישי. ומי ישמור עליהם? אני? זה נראה לך הגיוני? אבל חשבתי שאין לך מה לעשות בימי שישי. אתה יודע כמה דברים יש לי לעשות ביום שישי? מלא פעמים אני... וגם הולך ל... טוב. מה אני צריך לעשות כדי לגרום לך לחזור? אז אני חשבתי על זה ככה. אני דורש ערוגת צמחים ל9. אין בעיה, איזה צמחים? אתה יודע, נאנה, שיבה, ויסוצקי, טרובלים, זרדים, הכל הולך, ואתה פוזיני. בוא'נה, אני מכיר את זה, זה סוחרי סמים, זה הקודים שלהם. לא, זה לא מה שאתה רושם. נראה לי השמיניסטים שנה שעברה השאירו איזה כמה ערוגות. אני אבדוק את זה. אני לא חוזר. מה, בכלל לא? הגיע הזמן שהישיבה תפסיק לקחת אותי כמובן מאליו ותתחיל להתגעגע אליי. הלו, מי אתה חושב שאתה? מה נראה אתה תצחק אותי ככה? חצוף! תתבייש לך! הרב חגי, זה רק סרט, כן? הוא לא באמת פה. טוב הרב חגי, אני צריך לזוז. בקיצור, שתתגעגעו אליי מספיק, כשאני אחסר לכם באמת, אני אחזור. הגיע הזמן שתרגישו קצת בחסרונני. תנסו להסתדר קצת בלעדיי, נראה אתכם. אני לא אחזור כדי שהמצב יהיה פה כמו שהיה עד עכשיו. בינתיים, אני פה. איפה זה פה? יאללה פיני, סגור את המצלמה. סיימנו פה, שיהיה להם בהצלחה. רק רגע. אי אפשר לך להוציא אותי, כי במשך שנה תתגעגע אחריי להוציא אותי. ובכל זמן שיהיה לך פנאי, תהיה רק מתגעגע, ומבקש, ומצפה להוציא אותי. בוא'נה, הרב חגי, מה זה? אתה הבוץ שלו בכלל? בטח, למה? מה זה? אצלי בתחנה, אני יודע איפה כל שוטר ושוטר נמצא. ניסו, איפה אתה? כאן. ניסו כאן. מה אתה מדבר? בטח שאני הבוס. אני השולט פה. רואים? ודאי. בטח. מה לא? לא נראה לי שולט. בוא נמוש הגזמת אני ספוקויני קוראים לי חגי גבר יש לי את הדרכים בכל תמונה מותגים קבוע קולומביה מקבל כבוד גם בתפילה שכבוד הרבים מקנים בי אני שולט פה בחיית תבינו עשינו חבד שכולם לא האמינו זה גבוה גבר וגם קצת מאיים אף אחד לא יברח עד שאומר לו זה ברור שאני שולט פה, כן? זה ברור שאני שולט פה, כן? הלכנו ואני עוד מחכה, ניצה לא מביאה את הקפה כי הרעים משגעים אותה, רק כי זה ברור שהיא ג'ולה לנהל את המשוב נתנו לה לחלק גם כדורים מרשולה אם השאיפה היה עוד כסף אז הייתי פה כמו מלך את כולם מחזיק על חוט כמו בובה ולא רוצה לבכות שוב בבקשה תבואי אני בחור רגיל כן משרד שלי תבואי ולא לשסבוקויני יש לי את אותו חיוב בכל תמונה מותגים קבוע קולומביה מקבל כבוד גם בתפילה שכל הרבים מקנים בי אני שולט פה בחיית תבינו עשינו חבדי שכולם לא האמינו גבוה גבר וגם קצת מאיים שאני קורא לך קצת תודה לי ברור שאני שולט פה כן זה ברור שאני שולט פה כן גם שירי, אני זוכר אותך גם עדי, הדפסות את אחראית, היא מזכירה כה אגדית, אז תיתנו לי הזדמנות להוכיח שאני טוב יותר שי פירון, אולי יהיה אוצר בכנסת והגיע רחוק,
יודע שאני ראשון. ולא אכפת לי מה כולם אומרים, לישיבה קוראים פה כפר גנים. הבאתי לה אלפי פרסים, אני הגבר המדהים, מלך הישיבה והעבור. יש לי את הדוח בכל תמונה, תגיד קבוע קולומביה, וגם את הכבוד גם בתפילה, שכל הרבים מקנים מישהו. יש לי את הדוח בכל תמונה, תגיד קבוע קולומביה, וגם את הכבוד גם בתפילה, שכל הרבים מקנים מישהו. יש לי את הדוח בכל תמונה, תגיד קבוע קולומביה, וגם את הכבוד גם בתפילה, שכל הרבים מקנים מישהו. יש לי את הדוח בכל תמונה, תגיד קבוע קולומביה, וגם את הכבוד גם בתפילה, שכל הרבים מקנים בי, שאני כזה מושלם. טוב, הרב חגי, אנחנו סיימנו פה. תודה רבה לכם. משה חי, בריא ושלם. תודה רבה. צ'ימי בחד שמזדתי קל, אה? זכותי, אל תתלהב. נו, יש התקדמות? מה העניינים עליו, אמיר? בסדר. שמע, רוצה טרמפ לבורקס? אנחנו בדיוק הולכים עכשיו. מה, סיימתם? סיימנו פה. איפה הוא? מצאתם אותו? כן, בטח. הרב חגי, תגיד לו, אמרנו לו את כל הפרטים. כן, קשר לצ'ק, לא, מה שסיכמנו. כן, מה שסיכמנו, הצ'ק. רגע, אל תבלבלו לי בצ'ולנט. איפה? אתם לא יודעים איפה הוא ואין לכם מושג איך להחזיר אותו. אתם לא הולכים עד שאתם לא מוצאים אותו. מה? הרב חגי, אולי... הרב אמיר צודק. הרב משה רוצה שנגיש, הוא חסר. אין מצב לא מסתדרים בלעדיו. קדימה, תמצאו אותו ותגרמו לו לחזור. אבל... שום אבל, עד שאתם לא מוצאים אותו אין צ'ק. בוא, עזוב אותם. סתם. וואו, איזה כבדים אלה. צ'ימי בחד צ'ימי. צ'ימי, מה נעשה? רגע, אני חושב, ניסו. צ'ימי, מה נעשה? מוצאים שיתגעגעו אליו. לך אין את הפונקציה של לחשוב, נכון? IQ 20, אז להירגע תן לי לחשוב. אבל צ'ימי בחד צ'ימי... אמרתי, אני חושב! להצידה, תעשה משהו ותעזוב אותי! תראה, צ'ימי, קודם זה לא עבד לי, אבל עכשיו זה יעבוד. אני רוצה להפסקת בסופות צער, אחרי זה תסלח לי. סבבה. בוקר. קמים אתה פה. מעוז. יאללה, לעבודה. משחק ראשון, בית"ר שישית נגד הפועל שביעית. שים שביעית בדוק. בדוק נעול? נעול פלאפון אצל הרב אמיר. השישיסטים בן גובר מאתמול. הבן שלי לומד בשישית, שמע נחשושי. צ'פה בילד. ברור של אורי לוי, אני לא משקר. יאללה, שביעית. אני שי. אני גדי, השותף שלו. ואנחנו כבר בעסק הזה של הכישלונות ספורט, עוד מהשנות ה-2000. את הזכייה הגדולה שלנו הבאנו עוד בימים של הרב שי. לקחנו את כל הישיבה לספורטק, לא רוצה לנקר עיניים או משהו, אבל גם שכרנו את המגרש דשא. טורניר הישיבות, מי יפקיע יותר? מציקו או מצגנו תדסה? לקחנו את כולם, כדורים פה, בלילילי, בלללה, כדורים, עניינים, פינג פונג. אפילו המלתחות נכנס. יאללה, כמה עשינו היום? בגדול, 5 ארוחות בחדר אוכל. בקטן? תתניע את האוטו ותברח. או איזה מלתחות היו שם, אתה לא מבין בכלל. מה היה, מה לא היה? סבונים, כפכפים, חרוקים אחי. מה לא? ופה גדי סבון, ופה גדי טורס, ופה בלילילי בללה. ומה אורי עשה? מה אורי רקד שם במקלחות, אני לא צוחק. יאללה, אני טוב. מה זה, לאן אתה הולך? יש שנת 2000, השמינית. אבל מתחיל אליפות השלשות, זה כסף קל. טוב, יאללה, גם ככה הם לא באים. יאללה, נו. שים, יש לימום חזק בבטן על אמבקווי. לא. מסלסל מהפה, נורמלקס. זה אני עשיתי. אני אומר לך אחי, בוא לכיתה של הרב יוני. בשבילי, להיות בכיתה במילה אחת? טירוף! ריגוש, גנבה, משטרה. אתה עושה מבחן, לך תדע כמה תקבל. עשיתי מבחן, חרשתי לתנ"ך. כל הלילה. כמה קיבלתי? בום! נכשל! אין, פה מתחילה מסיבה אחי, צריך להשלים, מורה פרטי. לומד כל הלילה, בא בימי שישי. אין, חוויות, משוגע. איזה דופק עולה, פה מתחילה מסיבה. נכנס לכיתה של הרב יוני, החבר'ה הטובים. ארס מצוי. איזה חוויות, דולפינים! פירים! שומע? אולי תבוא לכיתה של הרב ברוך, שמעתי מצוין שם. הרב ברוך זה ראש שקט מדי, הכי רגוע לי, אני חייב אקסטרים. מה יגידו חברים? עשיתי מבחן, קיבלתי 100? זה רקוב! אני חייב מתוק.
לעשות סיבוב גלגול. אין כמו ברוך להקפיץ את החיתול, כי אין כמו ברוך אין דבר יותר מדליק, כי אין תחליף, לא היה כמו לא יהיה כמו ואין כמו ברוך. אין כמו ברוך, אין כמו ברוך. סליחה, של מי התינוק הזה? של קורצווייל. הלך השנים הבאים, כמה שנים לבקשה. הוא ביקשה במדבריות כמה שנים. אחר כך ראה אדם מוזר מאוד, שאין אנושי כלל שיהיה אדם מוזר כל כך. טוב, אתם רואים את הנוסחה הזאת? מי בריבוע שווה 0. כן, תקתקו בתקתוקית. הצלחתם? צ'ימי. צ'ימי בחד, צ'ימי. צ'ימי זה הוא משוגע מהחקירה, צ'ימי רצה להוציא לך את השיניים שנגעת במחשבים למד"א. למה מי יכול עליי אני? הבנתם? צ'ימי, אתה בטוח? שיש לכם. סליחה, אדוני, תוכל לבוא לפה רגע בבקשה? כן, מה קרה? שלום, אני שימי בוזגלו, רב פקד ראשון במחלקת לא משנה. תקשיב, אנחנו חוקרים את מקרה העלמותו של הרב משה. ובכן... לא מעניין עכשיו, לא מעניין. בוא נמשיך. שוב, אמרנו עכשיו שיש לכם שתי ברווזים קטנים. בחור בת וחצי, כמה יוצא? טוב, לא משנה, נמשיך. בטח. בגרות 2014, עשיתם מורכבים, נכון? מורכבים מאוד, בטח. טוב מאוד שלא עשיתם, טוב? סליחה, פרופסור... יונגסטר, נעים מאוד. כן, לא נעים כל כך. תקשיב, אתה נראה אדם חכם שמבין בחכמה וזה, מספרים וכל זה. כן, בקיצור, אנחנו רוצים שתעזור לנו לענות על השאלה איך גורמים לאדם מסוים להתגעגע לאדם אחר. זו שאלה מורכבת וידועה, דנו עליה פרופסורים רבים ומהוללים. תראו, תחשבו שיש לכם פה בי בריבוע שווה ל-0, תעשו לו שורש, כך מצאנו את הבי. כך בדיוק תוכלו למצוא את מקרה העלמות של הרב משה, שעשיתי לכם את זה בשתי דקות. כן, הבנתם? לא הבנו כלום. בטח שהבנו. אבל איך עושים את זה תכלס? במקרה, אתמול לקחתי את הדבר הזה. צ'ימי, תזיין, צ'ימי, פזצת! צ'ימי, הוא משוגע לעשות צ'ימי, אסור לגעת בדברים שלו. אסור. אני אומר לך, זה מותר לנו, אנחנו שוטרים, מי יעצור אותנו? אתה בטוח? כן, מותר, זו סיבה טובה, עזוב. תראו, המקטרת הזאת יכולה להחזיר אתכם אחורה וקדימה בזמן. רק זהירות שאיפה אחת, ואתם מגיעים לתקופתו של בן גוריון. בונה, צ'ימי, בונה. זה פצצה. נחזור אחורה בזמן, ונראה מי יתגעגע אליו. איזה רעיונות גרועים יש לך? יש לי רעיון. נחזור אחורה בזמן, ונראה מי יתגעגע אליו. וואלה, צודק. תודה. רק איך אתם מעדיפים את זה, נייח או נייד? נייד. טוב, תראו, רק זהירות, שאיפה חזקה מדי ואתם לוחצים יד לרב ברקוביץ' שהוא היה תינוק. אין בעיה. אתה מוכן ניסו? בטח מוכן. נולדתי מוכן. וואי, ניסה, תסתכל איזה דינוזאורים! נו, זה דרקונים! מה זה? בוא'נה, קבל את האיש הזה. וואי, עזוב, נראה לי מסוכן פה, שאפנו יותר מדי. צודק, אולי חוזרים. מישהו בא לגלוש? כן? וואו! יש על הגולש! פלז'ר? ביזנס? פלז'ר? אני בתפקיד. כיף, כיף! כיף? Not now, later. טוב,
נראה לי הוא סתם עקב אותם, הוא מנוף, בוא. נו רגע, בוא נבדוק איפה הרב משה. תגיד דודי, אתה מכיר אולי מישהו בשם הרב משה? וואלה, איזה משה? משה רבינו? וואלה, מה לי ולתורה, אחי? זה כמו שתגיד לי עוד כמה שנים ונהיה רם בישיבה. גדול, גדול. בוא מנוף, יאללה, יאללה. אוי, מה זה? מהר, אכלת בתורה, אכלת בתורה. ג'ימי, בחייאת ג'ימי, זה לא ההוא מהדינוזאורים? נראה לי נתקענו על אותה שנה. וואלה. תגיד לי, מר גננה, מה אתה עושה פה? אני זוכר אתכם עוד מהתקופה הפרה-היסטורית. רגע, מה? אתה פה מאז? באיזה שנה אנחנו בכלל? אתם בשנות ה-80. יוני, תפסיק להציק לברוך! יוני, די! חגי, למה אתה בוכה חמוד? חגי! ניצן! זה לא יפה לפרק לחגי את המגדל! ניצן, אל תיקח להדס! לא הכל שלך! תפסיק להשתלט על הכל! תן קצת לאחרים! ידידיה, עזוב את הרבה! ידידיה, עזוב את הרבה של המאבטח! זה לא משחק, ידידיה! רגע. יוני, ברוך, אמיר, חגי, מה זה? זה ישיבת כפר גנים לפני 25 שנה אחורה. וואלה. מה ילד? אח! מה זה ילד? למה עשית את זה? אתה אוהב צ'ונץ'? איך ילד, זה עושה גזים. לא אכפת לי. טוב ילד, אתה יודע לאיפה משה? הוא לא בא היום. מה, למה הוא לא בא היום? הוא חולה, הוא שתה עלים של הזדרכת. טוב. ג'ימי בוא. תקשיב, ניסו. זאת ההזדמנות שלנו היום. מה זאת אומרת? תקשיב, למר בלש חכם. משה לא הגיע היום. הם התגעגעו אליו. נכון? נו, אז מה זה אומר? שצריך לעשות עם זה משהו? למה אתה מטומטם? צריך לעשות עם זה משהו. אתה צודק. תגידו ילדים, משה לא הגיע היום. אתם בטח מתגעגעים אליו, אה? תן לי שלהם לעשות. ילדים, משה ממש חולה. הוא ממש לא מרגיש טוב. מאוד מסכן. אתם בטח ממש מחכים שיחזור, אה? יאללה, גם כן אתה משחק אותה, אתה לא יודע כלום. נראה אותה, מה? תגידו לי ילדים, מה אתם חברים קקות? משה לא הגיע היום, אתם לא מתגעגעים אליו? אפילו לא טיפה? עזוב, לא יצא פה כלום, עזוב, זזנו. רוצים לשיר איתי קצת? עוד פעם, הילד? ילד, אנחנו ממש ממהרים. נו, שיר אחד. אדון ילד, אנחנו צריכים ללכת, ביי. מה זה? ילד מעצבן, יאללה, נו, איזה שיר אתה רוצה? הולכים אל הלא נודע, אל הלא נודע. חזרנו, 2016. תגיד לי, מה, אתה נוצרי? חוגג כריסמס? התשע"ב. צודק. אחר כך ראה אדם גדול מאוד, שאין אנושי כלל שיהיה גדול כל כך, ונשא האדם רצועה. אימא'לה, ג'ימי, מה זה הדבר הזה? זה עשו אותי מהבוקר. מי אתם? סליחה, שלום, אני רב פקד ראשון. ג'ימי, שחררי, שחררי. ג'ימי, לבית הזאת! סליחה, גברת, צביה, לא צריך לצעוק. רק רציתי לדעת אם את יודעת אולי איפה משה. משה? בטח שאני יודעת איפה משה. משה, תגיד שלום לאורחים שלנו. שלום! וואלה, ג'ימי, זה לא המוצ'ה שאנחנו מחפשים. אז איזה משה אתם מחפשים? את הגרסה הלבנה יותר. מוצ'ה, זה מהמלכה. נו, מהכדורסל. נו, מהמורים החליפים.
המשה הזה, גם אני מחפש אותו. איפה הג'וק הזה? אני צריכה להוציא בגזרד על איזה שעתיים לסיבוב, ואני צריכה מורה מחליף. איפה? אם אתם מוצאים אותו, תגידו לו שגם אני מחפש אותו. תמצאו אותו! תמצאו! בטח, בטח. נגיד לך. איזה קומה! ג'ימי, אני חושש שאבדה תקוותנו. מה? למה ככה ניסו כפרה? לא יודע, ג'ימי, אנחנו מחפשים בה כל היום וכל הליל, ולא מוצאים. אבל אתה יודע שככה זה כש... אתה יודע שאני אבל עזרית בעולם. בוא ג'ימי, בוא, למה? למה הוא עזב ככה? למה? למה עזבת ככה? למה עזבת ככה? נשבר לנו הלב. למה עזבת ככה? למה עזבת ככה? נשבר לנו הלב. שימי, מצאת אותה? תהיה מהבד, מה זה? עבודה? וואלה, עליו חגי בחייאת. ניסינו הכל, וואלה, לא מוצאים אותו. עמית, תשמעו במתכונת שרוב על השמיניסטים. אתה מדבר? מה אנחנו נגיד? מה אנחנו נגיד? מה נגיד? תגיד לי, מה נגיד? מה נגיד ומה נאמר? מה לדבר? משה החליט שהוא רוצה למרוד. היה זה מזמן, הכרנו בגן, כיסא ליד פיסו ישבתי, אמרנו אנחנו נהיה שותפים, מאז איתו נתקעתי, בחור די נחמד, מאוד מיוחד, עושה הכל לבד, את משה נלכוד, יתפוסו בכבוד, הוא רק רוצה למרוד, אין מה לעשות איתו, הוא רק רוצה למרוד, מה שלא תציע לו, הוא רק רוצה למרוד, מחליף ומורה אחראי כדורים, קיבל גם הסעות, מה שנשאר לתת לו כבוד, הוא רק רוצה למרוד. עייפנו מפעל, נגמר החמצן, ניסו כבר מת לבורקס, מבצע מטורף, הוא כולה שמרטה, מתאים בה לקחת הכסף, עזוב פרנסה, מת למסיבה, אין לקמצן בכסף, עם כל הכבוד, ואין לו כבוד, הוא רק רוצה למרוד, אין מה לעשות איתו, הוא רק רוצה למרוד, מה שלא תציע לו, הוא רק רוצה למרוד, מחליף ומורה אחראי כדורים, קיבל גם הסעות, מה שנשאר לתת לו כבוד, הוא רק רוצה למרוד, אין מה לעשות איתו, הוא רק רוצה למרוד, מה שלא תציע לו, הוא רק רוצה למרוד, מחליף ומורה אחראי כדורים, קיבל גם הסעות, מה שנשאר לתת לו כבוד, הוא רק רוצה למרוד, זה עושה אותו גבר, ככה מסתבר, אז יאללה שיחזור כבר, רק שיעשה את זה מהר, טוב יאללה ג'ימי, נראה לי נוותר, נראה לך במקסימום, נתחיל קצת לאלתר. תגיד לי, מה נעשה? איזה עוד אנחנו חגי? מה נעשה? תגיד. אוי, ג'ימי, עף עליי משהו. מה זה? מה עף עליך? תראה, זה פחית. תגיד לי, מה זה צריך להיות? זרק כמה פחיות על אנשים?
לנו כבר יומיים, אנחנו משחקים כדורסל עם פרחיות. איפה הרב משה? איזה הרב משה? הרב משה שלנו? נו, הרב משה ולדגר, איך שלא אומרים את זה? איפה שבאנו כדורסל? אין, גם אנחנו מחפשים אותו. גם אנחנו מחפשים אותו. אין. אבל לא מוצאים. בלעה האדמה. די, זהו! צריך להמשיך הלאה. ניסו, תרים להם לבוא להם. אחי, קבל את החוטים האלה. טוב, יאללה חבר'ה, אני חייב לרוץ. אין בעיה רב חגי, אם אתה ממהר אני אחליף אותך, זה בסדר. לא, קבעתי שאני חייב לרוץ. צ'ימי, מה נעשה עכשיו, צ'ימי? לא מוצאים את מוצ'י, ולא מצליחים לגרום להם להתגעגע אליו. מה זה? מה זה? זה עלה? זה עלה? זה עלה, צ'ימי? תרים איזה! בואי, הנה עוד אחד, בואי, עוד אחד! בואי, תרים! נו, מה צ'ימי? נראה לך הוא פה? צ'ימי, מה נסגר איתך, צ'ימי? רק רגע ניסו, אני ארד לעומק העניין. מה? צ'ימי, מה אתה פשוט? צ'ימי! מה אתה פשוט? צ'ימי, מה אתה פשוט? הוא בא לפלטין אחד, וראה שם מעדנים ומאכלים טובים, והיה שם רעש גדול ושמחה גדולה. תמור, ניסי, תמור. וואי. הרב משה! מה? ואיך שהוציאה לא סיפר לה, ובסוף הוציאה. וזהו הפשט. ומהו הדרש? בואו ואספר לכם. ישיבת כפר גנים, זה מקום מדהים, בזכותי לומדים פה. לצבא פה מכינים, שלפעמים מבקרים פה. ישיבת כפר גנים. כן זה די ברור, אני בלש פצצה, הוא מאוד עזר לי פה במשימה. בוא נהיה ישיבה של נגנים על חגי. יתבגר דין לשוני אם יגידו חגי. אני כזה שולט, גבוה מכולם, אבל בוא לא נזכיר שהוא גם קצת בכיין. את המצב להציל אני באתי, איך בכלל עובדים, זה כזה פלגמטי. אפילו לי פעם לא היה אובססיה לתתי, ואני הרבה זקן מרביץ כבר לילדים. תודה לכם שישים שכחתם קצת את מראה. אני פה כולה שנה ולה יש עשור של תזן. ישיבה כפר גנים, זה מקום מדהים, בזכותי לומדים פה. לצבא פה מכינים, שלפעמים מבקרים פה. ישיבה כפר גנים. אני עוזר נחמד, איזה שטויות ובעיקר גמד. קיבלו אותי עד שעשו חיפוש, זה כי אליי פה התרגלו, עושה הכל זה לא קשקוש. כן גם אני התחלתי טירון פשוט וקטן, כשאני חשבתי שאצליח בתור מותר, ואני פעם חשבתי שיש לי תפקיד מושלם, עד שהבנתי שאני לא מנהל ובטח טובה. ישיבת כפר גנים, זה מקום מדהים, בזכותי לומדים פה. לצבא פה מכינים, שלפעמים מבקרים פה. ישיבת כפר גנים.
ג'ימי, איך אנחנו פותרים כל תעלומה, אין, בלשים מטורפים. זה בזכותי שתדע לך. ברור, מה, ואנחנו כמו שרלוק ווואטסון, כמו טימון ופומבה, כמו הרב חגי והרב אמיר, כמו הרב אמיר והרב אודי, כמו המורה הדס והשמיניסטים, כמו המורה ניתן והמורה ידידיה, כמו דורה ובוץ. תגיד לי, מה, אתה ילדה בת 2? כמו תותית ותפוזית. או הרבה דברים, מה אני אגיד לך? מלא דברים, מלא זוגות יש. עוד זוגות יש, תגיד לי. מלא. חבר'ה, רב פורים נהדר. אני חוזר, רב פורים נהדר. מה נהדר? לא מתחילים מחדש עכשיו, ג'ימי. לא מחפש עכשיו עוד מישהו, תן לי מסאז' של ה... די, אחי, אני צריך שווארמה עכשיו דחוף, הפסקה חצי שנה בהוואי. שפירוס, איפה קו 17 פה? אתה חושב על מה שאני חושב? רב פורים! לא, בוא. כל מה שתגיד ישמש נגדך בדבר תורה. יאללה, הרב פורים, אדוני, אין לך איך להתחבא, אין לך איך להתחבא, אתה רב פורים. ערב טוב פתח תקווה! ניסוף שאל מקודם, מה הדרש? אז נגיד איזה דרוש קטן ככה כמנהג הישיבה. ההשגה שלנו הציגה את מעשה מעבדת בת מלך של רבי נחמן מברסלב. אסתר המלכה, אומנם לא הייתה בת מלך, אבל מלכה, אז מספיק קרוב. בימי אחשוורוש, ההצלה הגדולה של עם ישראל הייתה בזכות מסירות הנפש. המוכנות שלה להקריב את עצמה למען הכלל. כמו המגילה, גם הרב משה שלנו, כמו במגילה, גם הרב משה שלנו, בת המלך, משקיע לילות וימים כדי שהישיבה תתפקד. הוא מגיע בימי שישי, סוגר שבתות וימים טובים, מחליף מורים, משתיק נהגים, משגיח על מבחנים, שולח מגנים בלי טעויות בכלל, מחלק כדורים, אל תדאגו, סל ורגל, ומלביש ערומים. מגיע לו. המחזור שלנו, כמו אסתר המלכה, שלא מסתפקת בחצי המלכות שניתנת לה. ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך ותבך ותתחנן לו. היא יוזמת, מוסיפה מעצמה, מעיזה. ככה גם המחזור שלנו. בוכים, מתחננים, מתבכיינים. נופלים על הרגליים. סתם. כמו אסתר. המחזור שלנו מוסיף מעצמו, יוזם, מעיז, מנסה לפעול בגדול, בישיבה ומחוצה לה, וככה הצלחנו להרים כזה ערב. כמו שראיתם, אירוע כזה לא הולך ברקע. כבר מעל חודש ימים שמספר רב של האנשים בישיבה שוקדים על רמת ההכתרה, החל בבימוי וסידור האולם, וכלה בשחקנים ובהכנת התפאורה. זו ההזדמנות להגיד תודה למספר אנשים שבלעדיהם ההכתרה לא הייתה יוצאת לפועל. ראשית, תודה רבה לרב חגי על שיתוף הפעולה, התמיכה האינסופית לאורך כל הדרך. בוא, איפה אתה? תודה נוספת מגיעה לרב אמיר ספוקויני, שתמיד נענה לכל בקשה וטרטור שהייתה לנו, גם אם זה רגע לפני שבת. תודה ענקית במיוחד מגיעה למנה, שבלעדיו האירוע הזה לא היה מתקיים, על העבודה הקשה, ההשקעה הרבה שנתנת לנו עד הרגע האחרון. הדאגה לפרטים הקטנים והרצון העצום בהצלחת ההכתרה, אנחנו מעריכים מאוד. מנה, אתה יכול לקחת פרחים, זה עליך. לניצה ועדי, המזכירות המדהימות שלנו, שתערכו רבות ועזרו לנו בכל דבר שרק היה צריך. תודה רבה. תודה רבה לרב ברקוביץ' ולמורה אסנת, המורים של כיתה ב' 2, על העזרה הגדולה. תודה גדולה מגיעה לרמים שלנו, הרב ידידיה והרב ניצן. בואו לפה הרב, הרבנים.
בכל רגע יצאו, תמכו, ובעיקר היו שם בשבילנו. אין מילים שיוכלו לתאר את גודל ההשקעה שהשקעתם בנו, אנחנו מעריכים מאוד. לכן, החלטנו להעניק על חשבוננו, אחרי פסח, חופשה בת חודשיים עם שכר. מילה טובה מגיעה לאשתו של הרב ניצן, יעל, על העזרה והעיצובים ולצורכי ההחתרה. תודה לאדם שמזמן כבר חלק מהחבר'ה, אלטמן, אוהבים אותך. את המחמאות על הערב הנפלא הזה אנחנו חייבים במיוחד לאדם מיוחד. אבישי, רצינו להגיד לך תודה גדולה על כל התקופה האחרונה שהקדשת מזמנך אלינו, שנרדמת להצלחה. הבמאי של ההחתרה, מי שלא הבין, שאוהב אותנו יותר מנחלים. תודה אחרונה לכם ההורים שהשקעתם ובאתם לראות אותנו, לאלה ששחררו את הרכבים ולאלה שלא, לאלה שהבגדים שלהם כיכבו על הבמה ולאלה שלא. אוהבים ומעריכים אתכם. עכשיו כולם נשתחוות.